בוא לפה. יפה. הלאה, חמודי. כל קדים שאנחנו יודעים שם בחלק הקדים אנחנו מקרים גם. אז מה זה לעזור שאתה תצעד שם? אין מה לעשות. שלך איתן! זה לא טל דוד. סימו הולך לקו. מוחמד, שלך ניצן. לכיוון השעה. תסתכל אבל, הוא קיבל את הכדור, הספיק לעשות תנועה ואתה ישן. ככה שומר, אה? ככה אתה שומר. יובל! ומה המרחק הזה בינך לבינו? מה המרחק הזה? נו מהר תתחלקו! מי שומר על 25? למה אתם לא מתחלקים? למה אתם לא רוצים? יופי רון! גם מהר נכנס לרמה שלהם, אתה מבין? מהר התרגל לרמה שלהם. מה זה הדבר הזה? זה יושב, זה גופה יש לו, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. מה כוח, אני צריך ללמד אותו? לך מוחמד, עכשיו! פרוכטר, צמד אליו! ינימינו! שמור טוב! גבוה, לא חזק, גבוה, שהכדור יעצר. אין כדור שני! דולב! תעשה תנועה כבר! אלון, צד שני! יופי! צא, בנימינו, צא! ראש! דבר! איך אם זה חמודי חזק? צא קדימה! דרך מוחמד, הגעת! כנס לחווה, זה פנדל! תיזהר יובל! אם אתה כבר בפנים! אתה לא משחק...